The Kyiv, like many other cities and communities of Ukraine, is filled with this heritage for Ukrainian, which is common for Ukrainian and Jewish people. And this brings us together. This is not just historical mere facts. This is the space of the real human life that has brought our cultures together. אתמול נעם נשיא אוקראינה, זלנסקי, לפני האוניברסיטה העברית. אני שואל, מה פתאום נתנו לו? בזכות מה? בזכות שהוא נשיא גויה? בזכות מה? בזכות שהארץ שלו הצביעה בכל הפעמים נגד מדינת ישראל? אם רב ירצה לדבר לפני כל סגל האוניברסיטה העברית, יתנו לו? לא, למה לא? ולמה לא כן המתבולל הזה? אז מה הוא אמר ברוב חוצפתו? חוצפה שרק יהודי מסוגל לה. אז אם שבאומות ישראל, ביקורת על מדינת ישראל, מדינות רבות פועלות איתם נגד התוקפנות הרוסית. לצערנו לא ראינו את ישראל מצטרפת לסנקציות נגד רוסיה. תגיד לי אתה, אדון זלנסקי, מתי אתה הצטרפת למדינת ישראל? מתי המדינה שלך הצביעה לטובת מדינת ישראל באום, במועצת הביטחון? אולי תספר לי את זה? מה עזרת על מדינת ישראל? כל הצבעות שלכם לא בקומוניזם, ממתי שהשתחררתם, ממתי שהיית הנשיא, נגד מדינת ישראל, מה לך קיטלין? מדינות אירופה פועלות מתוך ערכים לטובת רוסיה. אדוני, תפסיק להצחיק. מדינות אירופה פוחדות, פועלות מתוך פחדים ולא מתוך ערכים, שהרוסים יכבשו גם אותם, לנו לא. אנחנו חיים ביחסים טובים. הלוואי אתה היית טוב לישראל כמו רוסיה. אתם ראיתם שזו טרגדיה. סליחה, את הטרגדיה אתה הבאת אליהם. אתה, ברוב טיפשותך, התגרית ברוסים. היית אומר להם, אני לא מצטרף לנאטו? שתי מילים. היום לא הייתה טרגדיה. כל מה שקורה אתה אשם. וכשהרוסים, הגויים, התפקחו, תהיה אנטישמיות נוראה, כי אתה יהודי. אתה הבאת להם את האסון הגדול ביותר ב-70 שנה האחרונות? איזה אדם אתה צריך להיות, אתה שואל, כדי לפגוע במכוון בגן ילדים? איזה אדם אוקראיני, כדי לפגוע בגן ילדים ולשחוט אותם, להוביל אותם לטרבלנקה ולשרוף אותם בצד אוקראיני? זה מה שהעם שלך עשה. עד היום הוא לא ביקש סליחה. עד היום הוא לא נתן פיצויים כמו הגרמנים, אז אתה מעורר אתכם לתנו? בוא, אדון זלנסקי, אילו מדינת ישראל הייתה מדינה עם גאווה יהודית, הייתה שמה לך אולטימטום. אדון זלנסקי, תוריד קודם כל את כל הפסלים של חמלניצקי, בוגדן חמלניצקי, מכל הערים. תמחוק את השם שלו מכל הרחובות באוקראינה, אז יהיה על מה לדבר. חמלניצקי הרג מאות אלפי יהודים. הגרמנים מתביישים בעבר הנאצי. אתם מתגאים. אתם מתגאים בעבר חמלניצקי. עד היום מוצא לכם גיבור לאומי. קודם תוריד את זה. ואחרי זה תדבר, אחרי זה תבקש. הרצחת וגם ירשת? רצחתם בשואה לבד 1.5 מיליון יהודים. ובתולדות חייכם, בתולדות אומתכם, רמסתם, דרסתם, הפשטתם אור מאנשים חיים. עד היום לא התנצלתם. עד היום אתם מתגאים ברוצח האכזרי ביותר, יותר מכל הנאצים. ככה, אדון זלנסקי, תשתוק בבקשה. יותר טוב לך. בושה וחרפה שנתנו לך לדבר לפני הכנסת. עוד יותר בושה לפני האוניברסיטה העברית. אני מדבר בשם העבר היהודי. אל תספר לנו דברים שאתה אפילו לא מבין אותם. אתה אמרת, תחום המושב היה כאן. אתה יודע, אדון זלנסקי, מה זה תחום המושב? פירושו, לא נתתם רשות ליהודים לגור בערים, אלא רק במקומות שכולם תחום למושב, מחוץ לתחום כמו מצורעים. אתה אפילו לא מבין את המילה הזאת. אתה מתגאה שבאוקראינה היה תחום המושב. כן, ככה נקתם בנו, כמו מצורעים. והיום אתה דורש מאיתנו זכויות? לא, לא מגיע לכם. כן נקמות השם, כן נקמות הופיע. מה שעשיתם עכשיו קורה לכם.